לא יכול לתת לי, זה חדר שלי. תקחי אליך, אני אתקשר אותי. מה? איתם, אתה מפריע לי באמצע שיחה, הטלפון. אתה יכול בבקשה להפסיק? איתם. איתם. אני אזרוק עליך את הקופסה באמת, אתה רוצה? כן? שנייה, לירון. אני עוד שנייה חזור, כן? לא, בסדר, אני צוחק, כן, בסדר. לא! אידיוט, בסדר, משהו עף עליי. משהו קרה. אידיוט כאן. יש לך חבר עליהם! עליהם החבר שלך! איתם. עליהם! לא. תלך פה, קום, צא מה אתה מהחדר. רוצה? אני לא עושה כלום, אני בשקט. צא מהחדר. אני בשקט. דבר את הקופסה עכשיו לך, צא מהחדר. קח את המקל. תביא את המקל. נו. דפקת לי את האצבע. בן זונה. בן זונה. זהו. הבאת לי בעצם, בן זונה. עכשיו קום. זהו, עכשיו די. הנה, עזבתי. הפסקתי, באמת הפסקתי, די. אוקיי, יאללה, עזוב. עזבתי. די, לך. בן זונה. קום מהחדר. צא מהחדר. קדימה. בן זונה. צא מהחדר. אלונה, קרית שלך בסכנה. זה מהחדר. די, בן זונה. לא, די. נו. עזבתי אותך, באמת עזבתי אותך. הלו. ראית את המצלמה, קושון, בואנה. תן לי לראות לפחות מצלמה אותך. בואנה. מה זה כל הארסים האלה צועקים שם? תן, קוסמת. שנייה. אלונה, אני מצטערת, אבל... לא, סתם. תן לראות. לראות מה? מה שצלמת, נו? לא, אידיוט, תביא. שנייה, תרוץ את המצלמה. לא אכפת לי, תביא לי לראות.